אם יש פונט שאתם רוצים ליצור, אבל כל הפונטים שפוטושופ מציע לא בדיוק מה שאתם צריכים, או אם אתם רוצים צורות מיוחדות לפונט קיים, יש שיטה פשוטה לשנות צורה לכל אות בנפרד. נוודא ששכבת הטקסט היא השכבה הפעילה. ניכנס לתפריט, Type, Convert to Shape. נבחר מתוך סרגל הכלים את כלי הבחירה הישירה, Direct Selection Tool, ונלחץ על אחת האותיות. על ידי שינוי נקודות ההגינה, Anchor Points, שנוצרו, נוכל לשנות את צורתה של כל אות בנפרד מזוויות שונות. עכשיו אתם יכולים לשנות את הצורה של האותיות איך שתרצו. אם כן, ממירים את שכבת הטקסט לשכבת צורה. בוחרים את האות הרצויה עם כלי בחירה ישירה, ואפשר להתחיל לעצב אותה איך שרוצים.